קדימה, מה קצת? את הווידאו? נעשה לווידאו. אין בעיה, חבר'ה ובן חברות, ילד מי וילד עוד. שימו לב, אני אגיד לכם מילים עוד כל מיני דברים. למשל, אני עכשיו מביאים את הלאה התותנית, החמונה, קוראים לך? קוראים לך שירל, תנו לה מחיאות כפיי! בואי לכאן, תחזיקי את זה. מצוין, תנו לה מחיאות כפיים, תזרקי על הרצפה. יפה מאוד. בואי לכאן, אפשר לתת לכאן? יפה מאוד. תתנו לבי בבקשה לקהל, מעולה, מצוין. שירל, חברים, מילה...